אני מעריך שההקלטה היא די מעורבבת, אז אני אסכם את מה שדובר. חיל האוויר התחיל לתקוף בבוקר את המצרים, וגילה שחיל האוויר המצרי העלה מולו כ-15 מטוסים. לפי הדיווחים, הופלו עד עכשיו 8 מטוסים מצריים, 5 מהם בגזרה הצפונית. 2 מטוסים הופלו על ידי טילי הוק שלנו, וטייס מצרי אחד נראה צונח לא רחוק מאחורי גבינו, כלומר לכיוון מרכז סיני. 7 מטוסים מצרים עדיין מסתובבים באוויר, וכפי שירי אמר, ניתנות כאן מפעם לפעם התראות נגד התקפת אוויר. חיל אוויר ממשיך עדיין לבוא חיל האוויר שלנו, ולפני שבאתי לכאן חיל האוויר מנסה לבלום התקפה של רגלים מצריים על אחד המעוזים שכנראה נמצא במצוקה חמורה. ירי, תמשיך. קל יותר לספר על חיל האוויר מאשר על התנועות על הקרקע, ולו מפני שהן רק מתחילות ונמצאות בשלב ראשוני למדי. מה שצריך לומר לפי דעתי כבר בשלב הזה, לאור הקרבות הבלימה שהתנהלו עד עכשיו, ולאור יחסי הכוחות ותגבור הכוחות משני הצדדים ברגע זה, הוא כי לפנינו מלחמה רצינית, מלחמה אשר מתנהלת תוך גיוס מאמצים ניכר משני הצדדים, ואם יש למישהו בעורף סברה אחרת, הרי הוא טועה טעות רצינית. במשך, אני מפסיק וממשיך. עד אתמול, שוב, כפי שאמרנו, עד אתמול היו המצרים במצב של לחץ כלפינו ואנחנו בבלימה. עכשיו אנחנו לוחצים על המצרים, ובמשך היום הזה עוד יתחדשו בוודאי דברים שונים ואולי מפתיעים. עוד משפט אחד, הלילה הצליחו אולי שלא במקרה שני טנקים שלנו להגיע אל חליון טנקים מצריים. ניסו לתקוף אותם שם, אבל הם הצליחו לצאת, וזה אולי המגע הראשון שקיימנו איתם עם בוקר זה. עד כאן, שלום.